הקורס בהתרסקות פרק 16, חשבון לא פשוט. ומה אם נכונה הטענה הבאה שהעלה קווין פיליפס במאמר בירחון הרפרס? מאז שנות ה-60, ממשלות ארצות הברית הוליכו שולל את האזרחים ואת בעלי החוב שלהם באמצעות פיבוק של הסטטיסטיקות הרשמיות, החיוניות למדידת חוסנה ומרצה של הכלכלה האמריקאית. מה אם יתברר כי קבלת ההחלטות של האזרחים, התאגידים והממשל התבססה על נתונים מתאים ביותר, אם לא שקריים ממש? את זאת נבדוק אנחנו כאן, על ידי בחינת הדרכים בהן מודדים אינפלציה ותמ"ג, תוצר מקומי גולמי. כידוע לכם, אינפלציה היא עניין של מדיניות אקטיבית. מעט מדי אינפלציה עלולה להביא לנפילת המערכת הבנקאית הנוכחית שלנו. יותר מדי אינפלציה... ורוב האנשים מפסידים את החסכונות שלהם, מה שהופך אותם לחסרי מנוחה מבחינה פוליטית. כך ששמירה על אינפלציה בטמפרטורה פושרת לא חמה מדי, לא קרה מדי, היא שם המשחק. לאינפלציה יש שני מרכיבים. הראשון הוא לחץ פשוט על המחירים בגלל עודף כסף. המרכיב השני טמון בציפיות של האנשים לגבי אינפלציה עתידית. אם הציפיות הן שהאינפלציה תהיה מתונה, הן נחשבות למעוגנות היטב. כאשר אנשים מצפים מן המחירים לעלות, הם נוטים לבזבז את הכסף שלהם עכשיו, כאשר המחיר עדיין נמוך, מה שמחזק עוד יותר את מגמת האינפלציה. ככל שאנשים מבזבזים יותר, כן האינפלציה עולה מהר יותר. זימבאבואה היא דוגמה מודרנית מושלמת לדינמיקה הזאת. לפיכך, למדיניות אינפלציה רשמית יש שני מרכיבים. הראשון הוא ניהול של היצע הכסף, והשני הוא עיגון הציפיות שלכם. ואיך בדיוק הקרקוע הזה מושג? עם הזמן התפתח העניין הזה מעבר לדיווח על אינפלציה קצת יותר נמוכה, או אפילו הרבה יותר נמוכה מן האינפלציה האמיתית. הפרטים על האופן בו נעשה הדבר הם מסובכים יותר, אבל ראויים לתשומת לבכם. שיהיה ברור. התרגילים וההטעיות שנבחן כאן לא התפתחו תחת ממשל מסוים או מפלגה פוליטית מסוימת, הם צמחו בהדרגה במהלך כל הממשלים האמריקאים בארבעים השנים האחרונות. תחת נשיאותו של קנדי, שלא אהב נתוני אבטלה גבוהים, פותח סיווג חדש שהסיר מן הכותרות את אותם מובטלים שנואשו מלמצוא עבודה, וכך ירדו נתוני האבטלה. הנשיא ג'ונסון יצר את התקציב המאוחד ממנו אנחנו נהנים כיום, המגלגל עודפי תקציב של הביטוח הלאומי אל תוך התקציב הכללי. במסגרתו הם מבוזבזים, אך לא מדווחים כחלק מהגירעון שאתם קוראים עליו. ריצ'רד ניקסון הוריש לנו את מה שמכונה אינפלציית הליבה, שהיא חישוב אינפלציה ללא מזון ודלק, וכמו שהפרשן הכלכלי ברי ריתולץ אמר, זה כמו לדווח על אינפלציה ללא אינפלציה. ואילו ביל קלינטון הותיר אותנו עם הסבך הסטטיסטי המהווה כיום את השיטה הרשמית למדידת האינפלציה. בכל שלב פותחה דרך חדשה למדוד אינפלציה באופן שיציג את המציאות באור ורוד יותר מכפי שהיא באמת. פעילות כלכלית נמרצת יותר, אינפלציה נמוכה יותר, נמוכה הרבה יותר, ושפע של משרות מוצאות. למרבה הצער, ההשפעה המצטברת של כל המניפולציות הללו היא שהמדדים שלנו כבר אינם מותאמים למציאות. למעשה, אנחנו מספרים לעצמנו שקרים שפוגעים בקבלת ההחלטות שלנו ומסכנים את עתידנו הכלכלי. בואו נתחיל עם האינפלציה, עליה מדווחת על הלשכה לסטטיסטיקה תעסוקתית באמצעות מדד המחירים לצרכן, ה-CPI. אילו הייתם מנסים למדוד אינפלציה, הייתם בוודאי עוקבים אחר עלות של סל מוצרים ובודקים בכמה התייקר הסל מאז השנה שעברה. וזו בעצם השיטה שעל פי החושבה באופן רשמי האינפלציה עד תחילת שנות ה-80. אבל בשנת 1996 יישם קלינטון את ממצאי ועדת בוסקין ועכשיו אנחנו מודדים אינפלציה על פי שלוש מוזרויות תחלופה, שקלול ועינוגים על פי השיטה הזו, כבר לא מודדים פשוט את השינוי במחיר מוצרים ושירותים משנה לשנה בשל משהו שנקרא השפעת תחלופה. הודות לוועדת בוסקין, אנחנו מניחים כעת כי אם עולה מחירו של משהו, אנשים יעברו לקנות משהו זול יותר. אז בכל פעם שמחיר הסלמון לדוגמה עולה יותר מדי, הוא מוסר מרשימת המוצרים, ומוחלף במשהו זול יותר, כמו נקניקיות. על פי המתודולוגיה הזאת, אומרת הלשכה לסטטיסטיקה תעסוקתית שמחיר המזון עלה ב-4.1% בין 2007 ל-2008. אך על פי לשכת החוות, אשר לא מתייחסת להשפעת התחלופה, ופשוט עוקבת אחרי אותו סל של 30 מוצרים, עלו מחירי המזון ב-11.3% במהלך 2007, לעומת נתוני המשרד לסטטיסטיקה תעסוקתית, הטוען כי המחירים עלו רק ב-4.1%. זהו הפרש עצום. ניסיונה של המשפחה שלי חופף יותר לחישוב של משרד החוות. אחת התוצאות של שימוש בהשפעת התחלופה היא שחישוב האינפלציה שלנו כבר לא מודד את עלות המחיה, אלא את עלות ההישרדות. הלאה, כל מוצר שמחירו עולה מהר מדי, כפוף כרגע למה שמכונה שקלול גיאומטרי. שעל פיו מוצרים ושירותים שמתייקרים במהירות רבה ביותר משוקללים נמוך יותר בסל המוצרים שאליו מתייחסת הלשכה בחישוב האינפלציה מתוך הנחה שאנשים ישתמשו פחות באותם מוצרים. אם נעיין בסטטיסטיקות ממשלתיות משני מקורות שונים נמצא כי ביטוח הבריאות מהווה 17% מכלל הכלכלה האמריקאית אבל במדד המחירים לצרכן הוא משוקלל ל-6% כיוון שהוצאות מערכת הבריאות עולות במהירות רבה, השפעת שקלול נמוך של מערכת הבריאות בסל, פירושה ירידה באינפלציה המדווחת. אם פשוט נחשב זאת מחדש, על פי רמת ההוצאה האמיתית על בריאות, יהיה מדד המחירים לצרכן גבוה בכמה וכמה אחוזים. אבל המדד המשונה מכולם מכונה עינוגים, הדוניקס באנגלית. המדד הזה אמור להביא בחשבון שיפורים באיכות, במיוחד כאלה המובילים ליתר הנאה או תועלת מן המוצר. אבל חישוב זה מנוצל מאוד לרעה. הנה דוגמה. טים לפלבר הוא מומחה לטלוויזיות בלשכה לסטטיסטיקה תעסוקתית, שם מחושב מדד המחירים לצרכן. אני מנחש שהוא עובד במקום שנראה כך. ב-2004 הוא ציין כי טלוויזיה 27 אינץ' נמכרת באותו מחיר כמו בשנת 2003, 329.99 דולר. אבל היא מצוידת במסך טוב יותר. אחרי שהביא בחשבון את השיפור הסובייקטיבי הזה, הוא תיקן את מחיר הטלוויזיה מטה ב-135 דולר, וסיכם כי השיפור במסך שקול לירידה של 29% במחיר הטלוויזיה. המחיר אליו התייחסו במדד המחירים לצרכן לא היה המחיר האמיתי שהיית משלם בחנות, 329.99 דולר, אלא 195 דולר. בינגו, על פי הלשכה לסטטיסטיקה תעסוקתית, טלוויזיות עולות פחות והאינפלציה יורדת. בחנות הן נמכרות עדיין ב-329.99 דולר. תיקון עינוגים הוא דרך חד-סטרית. אם קיבלת השנה טלפון חדש ויש לו כמה כפתורים חדשים, הלשכה תטען שהמחיר ירד. אבל אם הוא מחזיק מעמד שמונה חודשים במקום שלושים שנה, כמו הטלפון הישן שלי, שום תיקון לא ייעשה בנתוני הלשכה לגבי ההפסד הזה. בקיצור, תיקון מותרות מתבסס על ההנחה הלא סבירה שתכונות חדשות במכשירים הן תמיד מועילות ושקולות להורדת מחירים. במהלך השנים הרחיבה הלשכה את השימוש בתיקוני מותרות וכעת היא מכילה אותם על מכשירי DVD, מכוניות, מכונות כביסה, מכונות ייבוש, מקררים ואפילו ספרי לימוד אוניברסיטאיים. תיקונים על פי עקרון העינוגים נעשים כעת על כ-46% מסך מדד המחירים לצרכן. מה יקרה אם נסיר את כל המניפולציות הסטטיסטיות הללו ונחשב את האינפלציה כפי שחישבו אותה פעם? למרבה המזל, כך עשה ג'ון וויליאמס מהאתר shadowstats.com שעקב בקפידה אחר כל תיקון סטטיסטי בחישובי האינפלציה לאורך שנים וביטל את השפעתם. אילו הייתה האינפלציה מחושבת כיום בדיוק באותו אופן בו חושבה בתחילת שנות ה-80, מגלה מר וויליאמס שהיא הייתה קרובה יותר ל-13% מאשר ל-5%, כמדווח היום. זהו הפרש מדהים של 8% שמסביר הרבה ממה שאנחנו רואים מסביבנו. זה מסביר מדוע אנשים היו צריכים ללוות יותר ולחסוך פחות. ההכנסה האמיתית שלהם פשוט הייתה נמוכה בהרבה מכפי שדווח. שיעור אינפלציה גבוה יותר מתאים לשוקי עבודה חלשים ולרמות חוב צומחות. הוא הולם יותר את נתוני צמיחת המטבע. הרבה דברים שהיה קשה להסביר נוכח אינפלציה נמוכה נראים פתאום הגיוניים. המחיר החברתי של ההונאה העצמית הזו אדיר. קודם כל, אילו הייתה האינפלציה מחושבת כמו פעם, היו תשלומי הביטוח הלאומי המבוססים על מדד המחירים לצרכן גבוהים כיום ב-70% מכפי שהם למעשה. כיוון שעלייה בביטוח הבריאות קשורה אף היא למדד המחירים לצרכן, לא מצליחים בתי חולים לאזן את התקציבים שלהם, דבר המאלץ קהילות רבות לאבד שירותים. אלו הן ההשפעות האמיתיות. אבל פרט להוצאה נמוכה יותר על תשלומי זכאות, ביטוח לאומי וביטוח בריאות, המעטת האינפלציה המדווחת משרתת פוליטיקאים בעוד צורה חשובה מאוד. תוצר מקומי גולמי, תמ"ג, הוא האופן בו אנחנו יודעים אם הכלכלה שלנו משגשגת או לא. בתיאוריה, התמ"ג הוא סך כל עסקאות הערך המוסף בתוך מדינה אחת בשנה אחת. הנה דוגמה עד כמה התרחק חישוב התמ"ג מן המציאות. התמ"ג המדווח ב-2003 היה 11 טריליון דולר כלומר, התקיימו עסקאות ערך מוסף מבוססות כסף בסך 11 טריליון דולר אבל למעשה, לא זה מה שקרה קודם כל, 11 טריליון הדולר הללו כללו 1.6 טריליון דולר שמניחים שנוצרו כערך כלכלי אבל לא התקיימו כעסקאות של ממש החלק הגדול של אותו עורך כלכלי נוצר כביכול על ידי הערך שבעל בית מקבל בכך שהוא לא משלם לעצמו שכר דירה. הבנתם? אם יש בבעלותכם בית, הממשלה מחשבת כמה לדעתם הייתם צריכים לשלם לעצמכם כשכר דירה, ומוסיפה את זה לסיכום התמ"ג. דוגמה נוספת לערך כלכלי פיקטיבי כזה היא התועלת שמקבלים מהמחאות החינם שמספק לך הבנק שלך, מפני שאם הן לא היו בחינם, היית צריך לשלם עליהן. אז הערך הזה נאמד, ונוסף אף הוא לתמ"ג. ביחד מסתכמים שני הסעיפים הללו ביותר מטריליון דולר מן התמ"ג. פרט לכך מכיל התמ"ג הרבה רכיבים המתוקנים על פי עקרון העינוגים. לדוגמה, ערכם של מחשבים מתוקן בתמ"ג מתוך תפיסה האומרת שאם הם מהירים יותר ומכילים יותר פונקציות ביחס לשנים עברו, הם בוודאי תרומים יותר לתוצר הכלכלי שלנו. כמובן שהכסף הנוסף הזה הוא פיקטיבי, במובן זה שהוא איננו קיים, הוא מעולם לא החליף ידיים. מה שמעניין הוא שלצורך חישוב האינפלציה משתמשים בתיקוני העינוגים כדי להוריד את מחיר המחשבים, אבל לצורך חישובי התמ"ג משתמשים בהם כדי להעלות את מחירם. כלומר, בתיקוני העינוגים נעשה שימוש כדי לתמרן את המחירים למעלה או למטה בהתאם לתוצאה הרצויה. אז מה היה סך כל תיקוני המותרות ב-2003? עוד סכום מדהים של 2.3 טריליון דולר. בסך הכל 3.9 טריליון דולר, או 35% מן התמ"ג המדווח שלנו, לא היו מבוססים על עסקאות שניתן להיות עד להן, לרשום אותן, לגעת בהן. הם נוחשו, נגזרו ממודלים, או נזקפו לזכות מישהו, אבל אין להם כל זכר בשום חשבון בנק, מפני ששום כסף לא החליף ידיים. במאמר ביניים, כאשר שומעים אנשים אומרים דברים כמו היחס תמ"ג חוב שלנו הוא עדיין די נמוך, או הכנסות מס הכנסה כאחוז מן התמ"ג נמוכות ברמה היסטורית, חשוב לזכור כי מכיוון שהתמ"ג גבוה באופן מלאכותי, כל יחס שבו התמ"ג הוא המחלק, נמצא במכנה, יהיה נמוך באופן מלאכותי. עכשיו בואו נשלב את האינפלציה בסיפור של התמ"ג. התמ"ג שאתם קוראים עליו תמיד מותאם לאינפלציה. כלומר, ההשפעות האינפלציוניות מופחתות ממנו. זה נקרא התמ"ג הריאלי, בעוד שהתמ"ג לפני הפחתת האינפלציה נקרא תמ"ג נומינלי. זה דבר שחשוב לעשות, כיוון שתמ"ג אמור למדוד דפוקה אמיתית, ולא את השפעת האינפלציה. לדוגמה, אילו הייתה כל הכלכלה שלנו מורכבת מייצור של מנורות לבה, והיינו מייצרים מנורה אחת בשנה אחת, ומנורה אחת בשנה שאחריה, היינו רוצים לדווח שהגידול בתמ"ג שלנו הוא אפס, מפני שהתוצר שלנו לא השתנה. אז אילו היינו מוכרים מנורת לבה ב-100 דולר בשנה אחת, וב-110 דולר בשנה שאחריה, היינו מדווחים בטעות על גידול של 10% בתמ"ג, אלמלא היינו משמיטים את העלייה במחיר. כך שבדוגמה הזאת, הערך הריאלי של כלכלת מנורות הלבה הוא 100 דולר, ואילו הערך הנומינלי שלה הוא 110 דולר. אבל לנו אכפת רק מן הכלכלה האמיתית, מפני שאנחנו מנסים למדוד מה אנחנו באמת מייצרים. אהה, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל להבין את הסיבה החשובה השנייה לכך שממשלת ארצות הברית אוהבת נתוני אינפלציה נמוכים, מפני שהתמ"ג מדווח במונחים ריאליים. ברבעון השלישי של 2007 דווח על שיעור צמיחה חזק ומפתיע של 4.9% בתמ"ג. באותה עת, הרבה פקידים גאים הכריזו כי קיצוצי מיסים מסוימים היו הגורם לחדשות מצוינות אלה וכן הלאה. אבל העובדה שזכתה פחות לפרסום, היא שהגידול בתמ"ג הנומינלי היה 5.9 ממנו הופחת שיעור אינפלציה נמוך להפליא של 1% כדי להגיע לתוצאה הסופית, 4.9 כדי להאמין בנתון של 4.9 עליכם להאמין תחילה כי ארצות הברית חוותה שיעור אינפלציה של 1% באותה תקופה במחיר חבית נפט התקרב ל-100 דולר והאינפלציה השתוללה בבירור בכל רחבי העולם. כדי שלא תחשבו שבחרתי בפינצטה טעות סטטיסטית חד פעמית ומביכה, הנה תרשים של מפחת התמ"ג, שהוא מידת האינפלציה הספציפית המוחסרת מן התמ"ג הנומינלי, כדי לחשב את התמ"ג הריאלי. כפי שאתם יכולים לראות, בחמישה עשר הרבעונים האחרונים הפחיתה הלשכה לניתוח כלכלי בשלווה ובשיטתיות שיעורי אינפלציה נמוכים יותר ויותר, שפשוט לא מסתדרים עם האינפלציה בעולם האמיתי ועם ההיגיון הפשוט. זכרו, כל אחוז של המעטה באינפלציה שקול לאחוז שלם של הפרזה בתמ"ג. אם זו לא הונאה עצמית, אז המילה הבאה שקופצת לי לראש היא אשליה. אני רוצה שתזכרו את ההונאה הזאת כשתקראו בפעם הבאה עד כמה הכלכלה החזקה שלנו עדיין מתרחבת. אם לעומת זאת נניח הנחות משלנו לגבי האינפלציה, או נשתמש בנתונים של ג'ון וויליאמס, נגלה שאנחנו שרויים במיתון קשה כבר לא מעט זמן. אהה, פתאום הרבה דברים שהיו קשים להבנה נראים הגיוניים לגמרי. עסקים מתכווצים, עיקולים גוברים, אובדן מקומות עבודה, עלייה בגירעונות תקציביים, ירידה בגביית מיסים, ירידה במכירת כלי רכב, כל אלה הולמים מיתון, לא צמיחה. אותו סוג של תעלולים סטטיסטיים שבחנו כאן חל גם על הכנסה, נתוני אבטלה, מחירי בתים, גירעונות תקציביים וכמעט כל סטטיסטיקה כלכלית אחרת מטעם הממשלה. בכל אחד מאלה שזורה שורה ארוכה של עיוותים מוטים המציירים בסופו של דבר תמונה ורודה יותר מן הראוי. אנחנו נמצאים כעת בעיצומו של משבר אשראי מפחיד. בואה מתנפצת, גל ראשון של בייבי בומרס שיוצא לגמלאות ואנחנו זקוקים למידע אמין שיאיר לנו את הדרך החוצה. אסיים שוב בדבריו של קווין פיליפס: האומה שלנו עלולה להצטער מאוד על כך שאיבדה קשר עם ההיסטוריה, עם הסיכונים שמולה ועם ההיגיון הבריא. וזו הסיבה שצריך להיות אכפת לכם ממשהו משעמם כמו איך מחשבים את האינפלציה ואת התמ"ג. זה הכל על חשבון לא פשוט. הצטרפו אליי לפרק הבא על שיא תפוקת הנפט והשפעתו על העתיד הכלכלי שלנו.